כמו ישראלי מצוי. שרון! זה שרון, תראי, נשפך נשפך. שרון! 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 מי זה? שרון! חמוד, זאת אמא של שרון, מי זה? שרון! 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 חמוד, זה צהריים, שקט. שרון! ילד! שרון! זה צהריים. שרון! חמוד, זאת אימא של שרון. שרון! חמוד, אתה שומע אותי? זה צהריים. שרון! שרון! זאת אימא של שרון, מי זה? שרון! זה ילד מטומטם, זה מה זה? שרון! ילד! שרון! תגיד לי, אתה צולע במוח? מה נסגר? שרון! חויה! חויה! שרון! זאת אימא של שרון! חויה ובויה! חויה! מי זה? זאת אימא של שרון! מי זה? עכשיו אני אגיד לך. אמא של שרון, מה המזל? בסדר, מי זה? זה מני. מני, מה שלומך, חמוד? זה מני. שמעתי, מני, מה שלומך? זה מני. מני, שמעתי, מה שלומך? שרון. מני, זה צהריים. מני. זה מני. מני, תירגע. זה מני. מני, שמעתי. מני. שרון. מני. זה מני. מחנק, שמעתי. זה מני. ילד זפת, שמעתי. שרון. מני. זה מני! שמעתי, הוא חנק ובחלקה, שמעתי. מה המזל? מני, תגיד, אתה נורמלי? ברעננה ישנים צהריים. סליחה. סליחה, גרת חצי שכונה. איפה שרון? שרון יושן עכשיו, חמוד. התוכלליה, העירו אותו? לא חמוד, אני לא מעירה אותו, הוא ישן. תבוא בארבע. תעירי אותו! מני, תגיד לי, ההורים שלך אחים? מה נסגר? התוכלליה, העירו אותו? לא חמוד, אני לא מעירה אותו. תעירי אותו! אני לא מעירה אותו. התוכלליה, העירו אותו? מני, אתה רוצה שאני אתהפך עליך? איך קוראים לך? קוראים לי מאירה. אז תעירי אותו! מני, אני מבקשת, תלך הביתה. ניסית? לא. תנסי. אתה חולה לי, העירו אותו? תביא לי את הטלפון, אני מתקשרת לאמא שלך. בסדר, אל תקשרי, אני הולך, בסדר. אני מתקשרת לאמא שלך. אל תקשרי, אני הולך, בסדר, אל תקשרי. שמה טייפ דאבל קפה, תהיה עבודה. הנה, הוא התעורר.
שרון! הנה הוא התעורר. שרון! תענה לו. שרון! תענה לחבר המפקד שלך. שרון!